היי בנות, מה עניינים? מה שלומכן? ברוכות הבאות וברוכות השבועות למי שכבר צפתה בווידאויים שלי. אני שמחה לארח אתכם היום באנבוקסינג, איזה כיף. אז אנחנו הולכות לפתוח מלא קופסאות ביחד. אני יודעת שחלק הבנות זה מאוד מאוד משעשע אותם, וחלק כאן זה לא כל כך מעניין, וזה בסדר, מי שזה לא מעניין אותה יכולה לפנות לוידאויים האחרים שלי שמדברים על איפור, על אנטי אייג'ינג, על טיפוח, או על רכישות של כל מיני מוצרי קוסמטיקה וטיפוח באינטרנט בזול יותר. ומי שאוהבת לעשות אנבוקסינג מוזמנת להצטרף אליי ולראות מה אני בחרתי לפתוח איתכם היום. אז קדימה, בוא נתחיל. אוקיי, אנחנו נזיז את זה לרגע. אנחנו נתחיל בקופסה של, כמו שאתם רואים, של טארט. אז המוצר הראשון שאני הולכת לפתוח איתכם זה המוצר הזה. Timeless Smoothing Primer Base. כמו שאתם יודעות, ובמידה ועוד לא ראיתם וידאוים קודמים שלי שבהם אני מדברת ללא הפסקה על הפריימר הזה, אז שתדעו שאת זה אני רכשתי בגלל שאני חייבת להחליף את זה, שעוד מעט נגמר. זה אחד הפריימרים היותר מוצלחים בעולם כולו, בשביל למלא את ה... pores, בשביל למלא את הנקבוביות שלנו, בעצם לאפשר לאור שלנו להיות חלק יותר ולראות כמו קנבס טוב יותר עבור מייקאפ או ביבי קרים או סיסי קרים או כל דבר שאתם אוהבות לשים בבוקר או כשאתם יוצאות. בכל מקרה, בתור פריימר, אחד הטובים שיש, ומאחר והוא הולך להיגמר, אז אני כבר דאגתי לרכוש אחד נוסף. ו... הנה הוא בקופסתו החדשה. קיוט פאקג'ינג. זהו, זה אותו פריימר, רק בקופסה יותר מנוצנצת. אני אשאיר לכם לינק למטה איך אפשר להשיג את הפריימר הזה דרך אגב. אוקיי, המוצר הבא שהגיע אליי זה הדבר הזה. יש פה שני שפתונים בשני גוונים. מה שקרה זה שלטארט היה סייל והמוצרים היו בחצי מחיר. בנות, מי לא רוצה מוצרים של טארט בחצי מחיר? אז סט הליפיז האלה גם היו בחצי מחיר והגוונים הם פשוט מהממים. יש פה את הגוון הזה שדווקא בא לי על איזה גוון ברדרד יותר חזק. זה הצבע. אופה! אוקיי. ו... השני, שזה זה, הוא בצבע יותר ניוד, אתם רואים את ההבדל, אבל שניהם באמת מהממים, ואני דווקא אוהבת שזה מוצר מוקטן. מה שקורה זה שהרבה פעמים אני זורקת שפתונים די שהם נמצאים הרבה יותר מהחצי, בוא נגיד, הספקתי להשתמש בשליש מהם, כי בגלל שאני אוהבת להחליף שפתונים, אני לא יורדת על אחד, גומרת אותו וכולי, אני מחליפה, ובינתיים השפתון שהשתמשתי בו פעמיים, שלוש, ארבע, וקצת השארתי אותו בצד, מתחיל להתקלקל, כמו שאתם יודעות, מוצרים נוזליים בקוסמטיקה צריך להחליף. הווה אומר, מסקרות ושפתונים בעיקר, שבאים במגע עם החיידקים של הרוק וכולי, ושל אוכל שאנחנו אוכלים, צריך להחליף אותם די מהר. אז מוצרים קטנים דווקא מספקים לי פתרון מצוין לעניין הזה. נקסט. אני קניתי שניים כאלה, נכון, כי אני רוצה לעשות גיבווי, בנות, איזה כיף, שכחתי להגיד לכם, אני הולכת לעשות גיבווי, אז stay tuned, כמו שאומרים, שימו לב לוידאויים הבאים שלי, באחד מהוידאויים יהיה גיבווי, אז חכו, זה לא רק זה, יש מוצרים מגניבים ביותר. טוב, המוצר הבא זה המוצר הזה, מדובר בלאש קייס, כלומר, יש פה, אני אראה לכם, וואו, הקופסה מהממת, לא ידעתי עד כמה היא מהממת. מה שקורה זה שיש פה, נו, מגנטיק, יופי, מגנטיק לאש קייס. אפשר לשים פה את כל הלאש שיש לכם, את כל הריסים המלאכותיים שיש לכם, למי שיש לה, למי שיש לה קולקשן, תראו, הקופסה כשלעצמה יפה, וגם אפשר להשתמש בה גם לדברים אחרים לצורך העניין. זה לא חייב להיות רק הלאש קייס, אבל זה הגיע עם לאש גלו. בצבע שחור, אני אנסה להוציא את זה שנייה. אוקיי, זה הלאש גלו,
והוא מגיע ככה עם מריחה עדינה. עד היום היה לי את הדבקים, קניתי מירדל, דבקים לריסים, כשהשתמשתי, עוד פעם אני לא משתמשת הרבה, אבל פעם בקורה, אז הם היו תמיד דבק בטובה שיוצא ולפעמים יוצא יותר מדי, ואז זה משפריץ, ואז צריך לנקות ולמרוח בעדינות על הריס. אני תמיד רציתי מוצר כזה שהוא בא עם מכחול מאוד מאוד עדין, וזה גם בצבע שחור, כך שזה בכלל כיפי, מעמיק את, את האייליינר שלנו, שאנחנו שומעות את הריסים. כל הסיפור הזה, בגלל ההנחה, עלה לי 50 שקלים. זאת אומרת, אם גם ככה דבק ריסים היה עולה לי 40 שקלים, דרך 45 שקלים, אז הדבק והקופסה עלו לי ביחד. אמרתי, אלינור, למה לא? תזמיני, בכיף. הקופסה הזאת, כמו שאתם רואים, אפשר להוציא את זה ולהשתמש בה לכל מיני דברים אחרים. היא קופסה מדהימה. במידה ואתם לא רוצים שזה יהיה לש קייס. וואו, השפתונים הם כל כך סטיון שאני כבר משפשפת אותם שעה ואני לא מצליחה להוריד את זה. זאת האמת, לא משנה. מה שאני רוצה להגיד לכם זה שיש עוד מצב שעדיין אתם יכולים להיכנס לטארט ולמצוא את המוצרים האלה בהנחה. אני לא סגורה על זה, אבל מי שנשאר מעודכן בקבוצה שלי בפייסבוק הוא יכול לדעת את הדברים האלה מראש, כי אני משתפת שם. אז just saying. המוצר הבא זה המוצר הזה. Lip Surge Power Pigment, פיגמנט אינטנסיבי, בא בקופסה כזאת חמודה. ומדובר במוצר הזה, שהוא בעצם שפתון, עם פיגמנט חזק. אני לא אעשה סוואצ'ים, כי אני עדיין לא בטוחה אם אני נותנת אותו בגיבווי לכן, בנות. אז אני אחליט על זה בהמשך, אבל כעיקרון אני מראה לכם את המוצר הזה, שתדעו שגם הוא עלה במחיר, וואו, אני לא זוכרת, אני אשים לינקים, אבל זה היה מחיר ממש כיפי, והמוצר במחיר המלא שלו הוא לא זול בכלל. אז זה היה שווה לקנות את זה. המוצר הבא הוא המוצר הזה, זה Clay Pot, Amazonian Clay Waterproof Liner. זה הדבר החמוד, זה כל הקופסה הזאת בשביל הדבר החמוד הזה. זה למעשה אייליינר לבן שאפשר לשים גם בתוך העין, וזה ככה מגדיל את העין למי שיש עיניים שהיא מרגישה שהיא ככה רוצה לתת יותר גדלה, וגם לעיניים כחולות זה מאוד מאוד יפה. וכמו כן זה יכול לשמש כבסיס, כמו פריימר לעיניים או בסיס לצלליות, ולקבל עוצמות צבע הרבה יותר חזקות. המוצר האחרון מהקופסה הזאת זה המוצר הקיוטי הזה. תסתכלו מה זה פאקג'ינג מתוק, ויש לזה סוג של מגנט כזה עם מרה קטנה, so cute. אוקיי, הצללית הזאת גם הייתה בהנחה משמעותית, וכמו שאתם רואות זה צללית בצבע אבן, מין אפרפר עם בייג', משהו מאוד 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 מיוחד. אני אעשה לכם סוואץ'. זה הצבע פה, כמו שאתם רואות, beautiful, ועל היד. בקיצור, gorgeous, צבע מאוד ייחודי. כמובן שיש שם הרבה מאוד צבעים אחרים, חלקם יותר סטנדרטיים, חלקם פחות סטנדרטיים, אבל צבע כזה זה באמת משהו שאני לא מוצאת בהרבה פלטות. הוא מאוד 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 מוצא חן בעיניי. זהו, זה מתארת, אנחנו נעבור לקופסה הבאה. קופסה הבאה היא מלוק פנטסטי. אוקיי, זו קופסת יופי נוספת של חודש יולי שקיבלתי מתנה בשביל לעשות ריוויו, ואני כבר עשיתי לכם ריוויו, אז אולי אני אקח חלק מהמוצרים פה ואני אעשה גיבווי. הקופסה הבאה היא קופסה מחברת פיל יוניק. פיל יוניק זה איזשהו אתר מעולה לעשות איתו רכישות, ולאחרונה יש להם שם כל מיני הנחות פסיכיות, ממש. אפילו חלק מהמוצרים זה עד 80% בנות, כאילו, הנחה. רן. רוצו ותרחשו. המלצה חמה שלי. אוקיי, אז קודם כל, בפטפוצים פה יש מתנה, כנראה, כי אני לא הזמנתי את זה. זה ההלפי מיקס של בורז'ואה.
קונסילר with vitamin mix. זה קונסילר שהוא מיועד לאור יותר בוגר, לאור שקצת יבש מתחת לעיניים, יש בו הרבה לחויות. מעולה, מעולה, מעולה. יש לי את הקודם שאני כבר משתמשת בו לא מעט, וקיבלתי עוד אחד מתנה בגלל שעשיתי את הרכישה. בנות, המשלוח לארץ הוא חינם. אוקיי, יש לנו פה 4 מוצרים של חברת ברי אם. הם היו בהנחה כזאת מדליקה שהייתי חייבת לקנות. כמו שאתם רואות, אני קניתי 2 מאותו צבע, ואתם יודעות למה. Giveaway. אז אחת מכן תוכל גם לזכות בשפתון הזה. אני אכין לכם חבילה מקסימה ואני אפרסם את זה, אתם תדעו מראש. בכל מקרה, השלושת הצבעים האלה נשארים אצלי. אוקיי, יש פה 2 מוצרים של חברת אמברוליס. זה חברה מעולה, מעולה, מעולה למוצרי טיפוח. יש לי פה Eye and Lip Contour Cream. כלומר, זה קרם לעיניים ולשפתיים. מאחר ואני רוויה כרגע בקרמים וכולי, אני אשים אותו במקרר. דרך אגב, בנות, מוצרי קוסמטיקה בקיץ החם הישראלי, אני ממש ממש מציעה לשים במקרר. במגירה התחתונה, לחכות לרגע שסיימתם את המוצרים האחרים שלכם שאתם כרגע משתמשות בהם, ואז לעבור ולהשתמש במוצר הבא. אז זה הקרם, כמו שאתם רואות, הוא מגיע באיזשהו פאמפ כזה, שאני מאוד אוהבת מוצרים בפאמפ, כמו שאתם יודעות, מכיוון שזה מראה לי שאנשים שמבינים קוסמטיקה הכינו את המוצר הזה. המוצר נשמר ללא חמצן, ללא אוויר, ללא מגע של ידיים ובקטריות, ונותן לי את כל האיכויות שאני צריכה. המוצר הזה אני לא ארחיב עליו, כי אנחנו בעצם באנבוקסינג ולא בריוויו של מוצר. והמוצר השני שרכשתי מאמברוליס זה סרום אנטי אייג' לפנים, למצ'ור סקין, אנטי אייג' רידנסיפייד סרום. זה סרום שאמור למצק את הפנים, ואני בעד מיצוק. המוצר הבא הוא המוצר הזה. זאת פלטה של לוריאל, היא סגורה פה בסלוטייפ, לכן אני לא אפתח אותה, אתם יכולות לראות אותה ככה. That's all I can give you. למה? כי אני הולכת לתת גם אותה בגיבווי. פלטה סופר מדליקה למראה מאושן שיוצאים בלילה. היא נקראת, הפלטה נקראת פטישיסט. ויש פה מאחורה גם מסברים איך להשתמש בפלטה בשביל לייצר לוק אחד, שהוא קצת יותר מעודן, ולוק שני, שהוא קצת יותר בולד. נקסט, כמו שאתם יודעות, אני מאוד מאוד אוהבת את חברת This Works, חברה שמבוססת על ingredients שהם טבעיים, אורגניים, מחוברים לטבע, ללא ששת האסורים, שזה סיליקונים, פרבנים, רכיבים אלכוהוליים שמייבשים את האור, סולפט פרי וכל הדברים האלה. אז החברה הזאת עונה על כל הדרישות האלה, ואני רציתי לקנות את No Wrinkle Tired Eyes. כמו שאתם יודעות, אני אוהבת להתנסות במוצרים שנותנים לחות, לאור שמתחת לעיניים שלי, ואני ראיתי את זה בהנחה and I grabbed it, כמו שאומרים, קפצתי על זה כמו קריש שקופץ על דגיגים קטנים וטעימים בים. אוקיי, זה מעניין אם תדעו מה זה. החלטתי לעשות לכם חידון על זה, אבל לא, אני הולכת להראות לכם. זה גם של חברת This Works וזה היה בהנחה, ושנייה נפתח את זה ואני אראה לכם מה זה. אתם תצחקו עליי, אני יודעת. אוקיי, אתם נחשות מה זה? עדיין לא, נכון? רגע. טאדאם! בנות, פרינססה או לא פרינססה, אני אוהבת לישון עם מסכת עיניים. אני לא יכולה לקום בבוקר ולראות את כל האור הזה, זה הורג אותי. אם גם אתם סקריות של מסכות עיניים, אז המסכה הזאת מאוד מאוד רכה מבפנים. הבד הוא פשוט כאילו... בד כיפי ביותר ומפנק, ומסכה שמותאמת ממש לצורת העיניים. אני נהנית מזה. המוצר הבא זה הפלטה הזאת. הפלטה הזאת היא הולכת להינתן בגיבווי בנות. הפלטה מדהימה של טניה בור, ויש פה, כמו שאתם רואות, ליפ גלוס וליפ ליינר, ברונזר ואי שדו, שגם יכולים להתאים לעיצוב הגבות. אתם רואים את הגוונים.
המוצר הבא זה המאסק הזה. אני חובבת מאסקים, ולפעמים אני אוהבת לעשות לעצמי ככה מסכה לפנים כשאני רוצה לפנק את הפנים שלי. אז זה פלטינום מאסק, Get Glowing, Brightening and Radiance של Skin Inc. ויש לי עוד אחת כזאת, זהובה, שזה Calm and Detox. אז לפעמים אנחנו צריכות some brightening, ולפעמים אנחנו צריכות some detoxing. והקופסה האחרונה להיום, הללויה! אוקיי. הקופסה האחרונה להיום היא קופסה נוספת של לוק פנטסטיק מחודש אפריל. אני עשיתי איזשהו דיל איתם ואני קיבלתי קופסה של חודש אפריל כמתנה, ולכן אני אעשה אנבוקסינג של חודש אפריל בווידאו אחר, אני לא אראה לכם כרגע. אז בנות, אנחנו סיימנו את האנבוקסינג להיום, ואני מקווה שיהיה לכם כיף. זה סך כל מה שאני רוצה לעשות איתכם, שיהיה לנו כיפים וצחוקים ונעים ביחד. אני לא יודעת לגבי הצחוקים, אני לא חושבת שאני כל כך בדרנית, אבל אני צריכה לעבוד על חוש ההומור שלי, אוקיי? אני מקווה שיהיה לכם כיף ופן לראות את זה, למי שאוהבת לעשות אנבוקסינג. לי היה כיף לעשות את זה איתכם. נתראה בסרטון הבא. בינתיים שיהיה לכם יום מקסים. נשיקה.